אתמול בערב בית החולים קיבל הוראה להכין מחלקה בת 30 מיטות לפוטנציאל למושפזים שחולים בקורונה חיוביים, כולל מיטות למונשמים. תכננו על 4 מיטות למונשמים, 26 מיטות לחולים. המתקן נמצא 16.5 מטר מתחת לאדמה בקומה מינוס 3. זאת המחלקה השלישית בבית החולים רמב״ם בחיפה שמוסבת לטיפול בחולי קורונה. 11 חולים מאושפזים כאן כעת, כולם במצב קשה, מורדמים ומונשמים, חלקם צעירים יחסית בשנות ה-30, ה-40 וה-50 לחייהם. המחלה היא ממושכת, היא יוצרת עומס מאוד מאוד גדול על המערכת. עוד מצטרפים לתוך המחלקה ומגבירים את העומס. המחלקה הזאת שנפתחה אתמול מתפקדת למעשה כמחלקת טיפול נמרץ של חולי קורונה. צפויה, המטופלים קורסים בבת אחת, ואנחנו כל הזמן בכוננות. פונים עכשיו אל ג'ניה בוגטוב, אחות במחלקת הקורונה ברמב״ם. שלום לך, מה שלומך? בסדר, עד כמה שניתן בימים האלה. זה לא היה כל כך משכנע, אני מודה. אני חושב שאתם עושים עבודה מדהימה ותנאים לא פשוטים. אנחנו מבינים שחסר כוח אדם וצריך לתגבר אותו גם, אני מקווה שזה מה שיקרה. כמה קומות למעלה ממתינות אחיותיה. הן לא מורשות להיכנס פנימה למחלקה. אתי מעבירה אליהן בזמן אמת את הביקור בבטן האדמה אצל אבא. אבא, אתה בידיים טובות ואנחנו כולם מחכים לך, אתה חזק. ואתה יוצא מזה ואנחנו פה בבית כל כך שמחים ואנחנו איתך פה. זה מסר לכל מדינת ישראל. בבקשה, שום חתונות היום. שום אירועים המוניים. שום התקהלות שאיננה חוקית. שום זלזול. מותר לבכות? ברור. ברור, זה חלק בלתי נפרד מהעבודה שלנו. גל כמו הגל הזה לא ראינו מעולם. אנחנו נאלצנו להגדיל כפול את מחלקת טיפול הנמרץ שלנו. ואני לא רוצה ש... אני לא רוצה שירחמו עלינו. אנחנו אחים ואחיות מאוד גאים בעצמנו. הם הרבה יותר קשים והרבה יותר מורכבים, והתחלופה תמולים, התחלופה היא מטורפת כאן.